טוב, בוא נדבר על דברים מוזרים, בסדר? איזה מוזר זה שהשלט, נא לא לדרוך על הדשא, תקוע בדיוק באמצע הדשא. איך הוא הגיע לשעבר? מה זה? מישהו התכופף ותקע אותו שם ככה פק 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 פק, הגיע רחוק פק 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 פק, איך זה? מה זה? זה מוזר הדבר הזה. איזה מוזר זה שאחרי כיתה י' אין כיתה כף. איזה כיתה אתה? כף. איזה מוזר זה שלחיפושית פרת משה רבנו קוראים פרת משה רבנו. זה לא פרה, זה לא משה, וזה לא רבנו. איי, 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 איי. זה חיפושית. זה כמו שקראו לזבוב, חמור מורן קל. אבל הוא באמת חמור, המורן קל הזה. הוא באמת חמור. איזה מוזר זה שלעוזרת בית קוראים עוזרת בית. היא בכלל לא עוזרת. היא עושה את כל העבודה. איזה מוזר זה ללכת לישון אצל חבר, נכון? אתה צריך להיות פתאום מנומס להורים שלו, אתה צריך לאכול בארוחת ערב את כל הכרוב ניצנים. איכס, מי אוכל כרוב ניצנים לארוחת ערב? זה מאוד טעים, אמא של יואב, אני חייב את המתכון. ואז היא שמה לך עוד. בלילה אתה נרדם, אתה מתעורר באמצע הלילה, אתה חייב לעשות פיפי, יש לך פיפי, יש לך פיפי, פיפי, פיפי. אתה מסתכל על חבר שלך, הוא כולו ישן, מדבר מתוך שינה, אבא, אבא, אני הלכתי, אני אמרתי, אבא. מאפר עליך כל מיני לכלוכים כאלה, מאפר, אבא, אני הלכתי, אני אמרתי שאני אלך, אבא. אבל מה, יש לך פיפי, יש לך פיפי. אתה קופץ מעליו, הולך, פותח את הדלת של החדר שלו, רואה מסדרון מולך עם כל מיני דלתות שאתה לא מכיר. אתה אומר לעצמך, אוי ואבוי לי. עד שהגעת לשירותים, עברת בחדר של ההורים שלו, הדלקת להם תור, אמרת להם סליחה. נכנסת לחדר של אח שלו, מזל שהוא בצבא. נכנסת לחדר של סבתא שלו, כיסית אותה, נורא קר בלילה. היית בחדר מדרגות פעמיים והבאת את העיתון. איזה מוזר זה שאומרים שאם תבלע מסטיק, אז יצמח לך עץ של מסטיקים בבטן. אמרתי, איזה מגניב. אני אבלע הרבה מסטיקים, יצמח לי פרדס של מסטיקים. אני אוכל למכור. אני אעשה כסף. בלעתי 20 מסטיקים, אתם יודעים מה קרה? מה? עשיתי פלוט ויצא לי בלון ורוד. איזה מוזר זה, איזה מוזר זה ששיני חלב נופלות. רק עכשיו הם יצאו, כבר הם נופלות. לפעמים אתה רואה איזה ילד כזה חמוד, הוא מחייך, חסרות לו כל כך הרבה שיניים, שנראה כאילו הלשון שלו נמצאת בכלא, מאחורי סורגים. משתרבבת ככה בין השיניים, אומרת, תביא לי כוס מים! תביא לי כוס מים! תודה רבה לכם!